עדכון למכשיר 4 פלוס 64 ברונזה. מורידים את הקובץ הזה מהאתר. אחרי שהורדנו אותו, אנחנו פותחים את הקובץ זיפ, מסמנים את כל הקבצים שאנחנו רוצים לחלץ, לוחצים extract to, לחלץ L. ה-USB שאנחנו רוצים לחלץ אליו את הקבצים, נכנסים ל-USB, מוחקים את כל הקבצים, מוודאים שה-USB ריק, חוזרים בחזרה, USB שאנחנו רוצים לחלץ אליו, לוחצים OK, התוכנה, מחלצים אותה ל-USB המיועד, אחרי סביבות 10 דקות התוכנה תסיים לעבור ל-USB. נכנסים ל-USB שלנו, מוודאים שהתוכנה עברה, מכניסים את ה-USB למכשיר המולטימדיה, מוודאים שיש לנו סימן שהוא זיהה את ה-USB, נכנסים לאפליקציות, הגדרות, car settings זו הגדרות רכב, למטה אין לנו System Update או שדרוג מערכת, לוחצים, מסמנים פה את ה-V, לוחצים על USB, העדכון יתחיל לעשות את התהליך שהוא עושה לבד, וצריך להמתין ולא לחבות סוויץ' עד שהמכשיר עולה בחזרה למסך הבית.